למצגת היכרות עם מודל הפיט-קיי. במצגת נציג הזדמנות למאמנים ואנשים מתחום הספורט להשתלב בפרויקט ארצי מצליח במיוחד, הזדמנות להתפתח מקצועית, לעסוק בתחום שאתם אוהבים, ויחד עם זאת אפשרות להתפתח גם כלכלית. תפקיד המצגת הוא לבדוק התאמה ועניין, על מנת לעשות את הסינון הראשוני לפני הרעיון. ככה נוכל לחסוך זמן יקר גם לכם וגם לנו. במידה ובסוף המצגת מצאת או מצאת שהנושא מעניין אותך ואתה חושב שתוכל להשתלב, מלא את הפרטים למטה ותוזמן לרעיון להמשך תהליך המיון והקליטה. לי קוראים אלימלך ואני ברקע שלי בא מתחום של אומנות לחימה. בשנת 84 אני התחלתי כמאמן צעיר לאמן, התחילו להגיע תלמידים, גדל, נהיה הרבה תלמידים, פתחתי מכונים נוספים, תלמידים שלי התחילו לאמן והפכנו להיות רשת ארצית לארגון שנקרא לחימה משולבת. באיזשהו שלב אני התחלתי להרגיש שאני מאוד נשחק למרות שהרווחתי בכלל לא רע, ואני לא אוכל להמשיך את זה עד אינסוף, ואז עשיתי איזושהי הסבה לתחום של תזונה. משנת 94 אני עוסק בתחום של תזונה, הכשרת אנשים לתזונה נכונה, התנהלות תזונתית נכונה. הצלחתי מאוד כלכלית, ולפני 3 שנים אני ממייסדי פיט-קיי ישראל. מה יהיה במצגת? אנחנו נספר מה זה פיט-קיי, מה אנחנו מחפשים, למי זה מתאים, מה היתרונות שיכולים להיות עבורך, איך תוכל להשתלב ולבנות הכנסה נוספת ואטרקטיבית במיוחד, איך לבנות קריירה בתחום דינמי ומספק עם אפשרות להכנסה גבוהה, וכמובן מהו הצעד הבא. אז למי מתאימה ההזדמנות? אנשים מתחום הספורט שרוצים הכנסה נוספת, מאמנים חדשים שסיימו קורס ללא ניסיון שרוצים להשתלב בתחום, מאמנים חדשים או ותיקים שרוצים לצאת מהשבלונה של לעבוד לפי שעה בשכר נמוך, ואו עבודה אינסופית של שיעורים פרטיים שלא נותנים לך זמן לנשום, וגם אין יותר מדי עתיד בזה. מי שרוצה יותר ויש לו רצון להתקדם ולהתפתח גם מקצועית, אבל גם כלכלית. שימו לב, אנחנו מאוד מעריכים מקצועיות, ניסיון והצלחה קודמת. אבל מה שיותר חשוב לנו זה המוטיבציה שלך והרצון שלך ללמוד ולהתקדם. בקריירה הקודמת שלי הייתי מוגבל, הרווחתי טוב כמו שאמרתי, אבל לא היה לי זמן לכלום. למרות שהייתי מצליח בתחום, אני הרגשתי שאני נשחק תחת עבודה, וככל שעברו השנים היה לי פחות אנרגיה ופחות כיף לעשות את זה, ולא ראיתי איך יום אחד אני אוכל לפרוש. רוב המאמנים שהכרתי עבדו קשה ולא הרוויחו הרבה. עבדו המון שעות ורמת השחיקה הוציאה את הכיף במקצוע שהם כל כך אוהבו. האמת שכמעט כולם עבדו לפי שעה או לפי כמות תלמידים, כך שהשכר היה מוגבל והם היו חייבים לעבוד המון שעות כדי להגיע להכנסה סבירה. מה שמאוד העסיק אותי באופן אישי זה המחשבה עד איזה גיל אפשר לעסוק בתחום הזה, ואיך בכלל אני אוכל פעם לפרוש. מבחינתי הדבר הגרוע ביותר זה שאין זמן לכלום, ולא היה לי זמן לכלום, שאין כסף למה שאני רוצה ואפילו צריך, ושהעתיד לא ברור. שימו לב, כשעובדים לפי שעה או לפי משכורת, זה אומר שההכנסה תהיה מוגבלת. מה שיגביל את האפשרויות שלך בחיים. זה אומר להתפשר על דברים שאתה רוצה או אפילו צריך. זה אומר שעובדים הרבה ותמיד תמיד חסר כסף. זה אומר מרוץ עכברים תמידי. אני יכול להמשיך ולספר לכם כמה קשה לרוב המאמנים ואנשים מהתחום. ואיך החיים שלהם לא בדיוק כמו שהם חלמו כשהם התחילו. אבל היום אני רוצה שנדבר על הפתרון ולא על הבעיה, כי זה בהחלט יכול להיות אחרת. אז מה זה בעצם פיט-קיי? מה אנחנו מציעים לשוק? ומהי ההזדמנות עבור הצוות שלנו? אז פיט-קיי הוא ארגון ארצי שמפעיל מרכזים ברחבי הארץ לאורח חיים בריא ופעיל. הארגון הוקם בשנת 2013, ומאז גדל בהתמדה,
כאשר הוא מציע פתרונות חדשניים לאורח חיים פעיל ובריא. המטרה שלנו בפיטקה היא לשפר את איכות החיים של האנשים, תוך שאנחנו יוצרים הזדמנות כלכלית לצוות שעובד איתנו. אנחנו מאמינים בווין ווין. זה אומר כשהצוות מתוגמל ברמה גבוהה, זה יוצר אצלו מוטיבציה שחוזרת לקהל שלנו. אז בואו נתחיל. נדבר קודם ובקצרה על התעשייה שאנחנו פועלים בה ועל ההזדמנות שהיא מייצרת עבורנו. שימו לב, זה לאחרונה מהעיתונות והאינטרנט, זינוק בסוכרת, 108 חולים בשנת 1980, 422 היום, הישראלים שמנים מדי וחולים מדי, הדיאטיקנים מודאגים, אנחנו בדרך לאסון לאומי, עלייה מדאיגה בהשמנת ילדים, ארוחת בוקר מונעת השמנה וסוכרת, ארוחה לחיזוק המוח, ועוד ועוד כתבות שעוסקות בבעיה של השמנה, של תזונה לא נכונה, של חוסר פעילות גופנית וכו' וכו'. ברור שבמציאות הזאת יש צורך אמיתי בפעילות ספורט ובאורח חיים בריא. ואכן הביקוש לספורט והכוונה לירידה במשקל כל הזמן עולה, ויש המון אופציות בשוק. מה אומרים המספרים? מחצית מהישראלים סובלים מהשמנה, ובפועל, שימו לב למטה, 21 מהאוכלוסייה עושים דיאטה, 17% מהגברים, ו-26, יותר מ-4% מהאנשים נמצאים בזמן נתון זה באיזושהי דיאטה. בפועל, רוב האנשים שנרשמים במכוני כושר ומשלמים סכום גבוה, מהר מאוד מפסיקים להגיע למכון, או שאם הם עושים פעילות בעצמם, מהר מאוד הם מפסיקים לצעוד סביב השכונה, או המכשיר שהם קנו הביתה הופך להיות מטלה בגדים. הסטטיסטיקה מראה גם ש-95% מהאנשים שיורדים במשקל, חוזרים למשקל הקודם או יותר תוך פחות משנה. ברור שהסיבה שאנשים לא עושים מספיק פעילות גופנית, היא לא בגלל שאין מספיק מכוני ספורט. להפך, היום יש יותר מכוני ספורט מתמיד, יותר משוכללים, יש מגוון רחב של סוגי חוגים, זאת בטח לא הסיבה. שימו לב, ישנה קבוצה גדולה של אנשים שלא מתחברים לחדרי כושר, לא מתחברים לחוגים. הם לא למדו עדיין לאהוב ספורט, ולמרות שהם רוצים לעשות פעילות גופנית, קשה להם מאוד להתמיד. האנשים האלה צריכים מעבר לפעילות גופנית גם אווירה חברתית, לפגוש אנשים, הם צריכים סביבה מעודדת, תומכת, הם צריכים אימונים בעצימות מותאמת להם, וכמובן הם רוצים לראות תוצאה נראית לעין, אחרת הם פשוט לא יתמידו. הפיטקה הוא מרכז לפעילות ספורט אאוטדור שמקדם אורח חיים פעיל ובריא, דרך פעילות ספורט חברתית מהנה, עם תזונה בריאה ואווירה ייחודית שמותאמת בדיוק לקבוצה הזו של אנשים. אנחנו מציעים לקהל שלנו פתרון ייחודי ומאוד מאוד אטרקטיבית של פעילות ספורט מהנה ואפקטיבית באווירה חברתית. אנחנו מציעים תוכניות ייחודיות להשגת תוצאה אישית של ירידה במשקל או חיטוב, שזה בעצם שילוב של ספורט ותזונה. אנשים מגיעים אלינו מכל קבוצות הגיל וכל רמות הכושר, אבל רובם הם אנשים שצריכים חברה כדי שהם יעסקו בספורט. אני רוצה להראות לכם סרטון קצר, שתוכלו לראות את הפעילות שלנו, את האווירה. מיד אחרי הסרטון אנחנו נחזור ונדבר על מה אנחנו מחפשים, למי זה מתאים, וכמובן איך אתם תוכלו להשתלב בתוך הפרויקט שלנו. החזיר אותי להיות בן אדם שזז. במשך התקופה הורדתי 13 קילו, נהנית מכל שנייה, זה נותן לי המון אנרגיה, ממש כיף באימונים, אני קמה ממש עם חיוך, ממש נהדר. וזה החזיר אותי חזרה לחיים. ירדתי 25 קילו, כיף לבוא לפה, כיף להתאמן עם אנשים בפארק, כיף להיות בקשר עם המאמנים. ירדתי בינתיים 4 קילו, המקום הזה מדהים, אני מאוד מאוד אוהבת את הפעילות שיש כאן,
הגוף שלי התחתב, אני מרגישה טוב, כיף לי פה, מומלץ לכולם, בואו בעוונכם. זה נותן לכם פשוט לחיות חיים מדהימים. ממליצה לכם. אוקיי, אז התחלנו לראות את הפעילות, את האנשים, את האווירה. כיום אנחנו נמצאים ב7 מוקדים בארץ, אנחנו כל הזמן מתרחבים. המרכזים שלנו מלאים, לדוגמה ברמת גן יש לנו מעל 150 אנשים באימון. הביקוש עצום ואנחנו כל הזמן מתרחבים לעוד ועוד מקומות. למעשה פיטקה נותן מטריה כוללת לאורך חיים פעיל ובריא. במרכזים שלנו אנחנו מפעילים פעילויות של ספורט בשילוב הכוונה לתזונה ואורח חיים בריא, מה שראיתם בסרטון. שירותי קואוצ'ינג להרגלי תזונה נכונים ולירידה במשקל, אנשים שרוצים לרדת במשקל ורוצים את זה בעבודה אישית. והרצאות וסדנאות לתזונה נכונה עם אורח חיים בריא. מכיוון שאנחנו עובדים בשיטות ייחודיות עם תפיסה חדשנית, יש לנו תוצאות חזקות שיוצרות אימפקט, והרבה אנשים מגיעים בגלל שהם ראו תוצאות אצל החברים שלהם. אני רוצה להראות לכם קצת תוצאות שתוכלו להבין על מה אני מדבר. אנשים שיורדים במשקל, מכתבים, שומרים על מראה צעיר יותר, כי אנחנו עובדים על בנייה של מסת השריר וירידה באחוזי שומן, והם לומדים איך לשמור על התוצאה, כי חלק בלתי נפרד מהתהליך שהם עוברים זה שינוי הרגלים, כדי שהם ירדו במשקל וגם ילמדו איך לשמור. שימו לב לחיטוב שהם מקבלים, כי כל העבודה פה היא עבודה נכונה של בניית שריר וירידה באחוזי שומן. אנשים מגיעים אלינו מכל הגילים, צעירים, מבוגרים, גברים, נשים, הכל פשוט. כל המאמנים ואנשי הצוות שלנו מקבלים הכשרה מלאה באימון וליווי מתאמנים לבניית הרגלי תזונה נכונים. אנחנו עובדים לפי תוכנית מובנית שלנו שעובדת ביעילות. מה אנחנו מחפשים? אנחנו קודם כל מחפשים מאמני ספורט מכל התחומים, אנשים שיש להם תעודת מאמן או מדריך, אפשר גם אנשים ללא ניסיון. אנחנו מחפשים אנשי צוות למרכזים שלנו, לתפעול המרכזים וליווי המתאמנים שבקבוצות בבניית הרגלים לאורח חיים בריא, ומאמני הרגלים לתזונה ואורח חיים בריא, מקצוע חדש, אנחנו ניתן את ההכשרה למתאימים, זה עבודה של אימון וליווי אנשים שבתוכניות אישיות ירידה במשקל, אם הם נמצאים במרכזים שלנו או בעבודה אישית אחד על אחד. ואנחנו מחפשים אנשי צוות, אנשים שיפעלו להרחבה והגדלת פיטקה בישראל, עבודה של גיוס, מיון, הכשרה ובניית צוותי פיקוח. יש לנו המון ביקוש ואנחנו כל הזמן רוצים להתרחב ולהגיע לעוד ועוד מקומות. אין צורך בניסיון, אנחנו נותנים את ההכשרה למתאימים בכל התפקידים. מה היתרונות עבורך? אז קודם כל השתלבות בשוק שנמצא כל הזמן בצמיחה, עם פתרונות ייחודיים שמשיגים תוצאות, תוך שתתמכו בשילוב של ספורט עם תזונה. ככה למעשה תוכלו לעזור ליותר אנשים ולהביא להם ערך גדול יותר. הכשרה שוטפת לצוות שלנו, אנחנו מאוד מעריכים נושא של שיפור מתמיד ביכולות ובכישורים שלכם, אנחנו ניתן כל הזמן הדרכה איך לחדד ולשפר את הכישורים הנדרשים והכוונה להצלחה. וכמובן עבודת צוות מאוד חשוב מבחינתנו, הפריה הדדית, עזרה אחד לשני, אווירה נכונה וסביבה מתאימה לעבודה. ולמאמנים שבינינו חשיפה וניסיון באימון קבוצות, בניית מערכי אימון ועמידה מול קהל מול קבוצות. יש לכם אפשרות להצטרף אלינו במקביל לפעילות אחרת שלכם, ועל ידי כך לבנות הכנסה נוספת בעבודה חלקית. אנשים אצלנו בהכנסה חלקית מרוויחים 5,000, 7,000, 10,000, 12,000 שקל כתוספת הכנסה ויותר, או שתוכלו גם לבנות קריירה בתוך המודל ולבנות הכנסה עם פוטנציאל כלכלי גבוה במיוחד. מעבר לרווחים הרגילים שלנו שאצלנו הם גבוהים, יש לנו שיטת תמלוגים ייחודית שמאפשרת לפעילים להגדיל משמעותית את ההכנסות שלהם, הן במשרה חלקית והן במשרה מלאה.
שיטת התמלוגים תוסבר בפגישה הפרונטלית, תבין איך ועל מה מקבלים תמלוגים, מהן אפשרויות הגדילה, תוכלו לשמוע ולראות דוגמאות של אנשים שכבר פעילים אצלנו. לסיכום, פיטקיי הוא פלטפורמה ומודל עסקי עם תשתית קיימת שעובדת בהצלחה רבה. יש לכם הזדמנות להתפתח בתחום הספורט, תזונה ואורח החיים הפעיל והבריא, ולבנות הכנסה נוספת או קריירה עם רמת הכנסה גבוהה במיוחד. למי לא מתאים המודל? קודם כל למי שרוצה לעבוד לפי שעה או לפי משכורת. אין לנו, עבודה אצלנו היא לא לפי משכורת או לפי שעה, היא על בסיס רווחים, לכן פוטנציאל ההכנסה הוא גבוה במיוחד. למי שאין שאיפות ולא מחפש להתפתח, מי שרוצה להיכנס לשעה מסוימת למקום העבודה ולצאת בסוף יום העבודה, בלי קשר ליכולת שלו לתרום, אנחנו רוצים אנשים עם שאיפות, אנשים שיש להם מטרות להתפתח, גם מקצועית וגם כלכלית. מי שלא יודע או לא רוצה לעבוד בצוות, אצלנו עבודת צוות זה פקטור מאוד חשוב בהצלחה של כולם. ומי שכבר יודע הכל ולא צריך ללמוד כלום, יש משפט שאומר, מה שאתה כבר יודע לא יעזור לך יותר. כדי לגדול, כדי להתפתח, כדי להשיג יותר ממה שיש לך, אתה צריך ללמוד ולהתפתח למקומות חדשים. ומי שעסוק מאוד ולא יכול לפנות זמן, אז אם אתה מאוד עסוק ויש לך פעילות שאתה מרוצה ממנה, אז אין טעם לבזבז את הזמן לא שלך ולא שלנו, אבל אם אתה מחפש שינוי, אם אתה רוצה להתפתח, אם אתה לא מרוצה ממה שיש לך היום, אז תצטרך לפנות זמן כדי ללמוד משהו חדש. איך מתקדמים בשלבי ההיכרות וההצטרפות? אז השלב הבא הוא מפגש היכרות ורעיון אישי להצטרפות. במפגש אנחנו נדבר על פרטי המודל, מהן אפשרויות ההכנסה, כמה מרוויחים, מהן תמלוגים, על מה תקבלו תמלוגים, כמו שאמרנו ייחודי למודל שלנו, מהן אפשרויות הגדילה, ובסוף המפגש אנחנו נקיים רעיון אישי לבדיקת התאמה לארגון ולמודל. במידה ואתה חושב או את חושבת שאתם תוכלו להתאים, זה משהו שהתחברתם אליו, אז תמלאו את הפרטים למטה, ואנחנו ניצור איתכם קשר כדי לתאם הגעה למפגש ולרעיון האישי. שיהיה לכם בהצלחה.